אנחנו בעוד אחד מהנכסים שלנו שבאנו לראות היום, עושים פה שיפוץ. יום חורף קר, קפוא בחוץ, שלג, חבר'ה שלנו קופים בבית. נכס שנמצא לקראת הסיום של השיפוץ שלו. יש לנו פה בחוץ קונטיינר שכמעט קורה בכל נכס לזרוק את כל הזבל שיוצא מהנכס. דלת כניסה חדשה. What's up? You good? Yes. The furnace is working? Finish. Sorry. אנחנו עושים שטיח. כמה סטאס? את הלקחנו את הלקחנו את הלקחנו שיפוץ, מתקנים פה כמה דברים עדיין. טריפה, New freehand goals. What's up, Lanier? How you doing, my friend? Good? Yes, sir. It's warm, huh? You see that with everything? Yeah, I saw it. זה החלק התחתון של הבית, מרתף. לא ממש מרתף, קלאסיק, יש לו חלונות שיוצאים לכניסה הראשית. חדר כביסה עם חדר מכונות, שמנו פה פרנס חדש שעובד, מערכת חימום וקירור, חשמל, קרלוס. חדר כביסה.